כוחה של המילה, שיר הדיוק, יוד אלול, הגיל השלישי. When I once went to get a bracha from a rav, when you come in and I just said the name of the kids and the name of my husband and myself, and you don't start telling him my problem is like this and like this. אין זמן ליותר מדי דיבורים. אז אני אומרת את השמות של הילדים ואת השמות של בעלי, ואני רוצה ברכה. והרגשתי שהוא, לא הלכתי כל כך הרבה פעמים, אבל בפעמים הספורות שהלכתי, הרגשתי שהוא קלה בול. בדיוק עכשיו אני צריכה עזרה בלכוון את עצמי למה אני רוצה להמשיך בעבודה שלי, ובדיוק הוא נותן לי ברכה והצלחה בפרנסה. ובדיוק היום אני צריכה, אני בדיוק רוצה להיכנס להיריון, ובדיוק אומר לי שיהיה לכם בשורות טובות, ואיך אני יודע? אני לא אמרתי לו מילה. אבל הברכה היא כל כך הייתה מדויקת בגלל שיש לו את החיבור הזה, שיש לו את הדיוק במילים שלו. זה דיבור מאוד מאוד חשוב. אני חשבתי שפשוט פחות זמן, אני אתן לו את זה בכתב, נתן לי את השמות של הילדים ושל בעלי, והוא אמר לי, לא, את צריכה להגיד את המילים, את צריכה להגיד את השמות. אני לא רוצה לקחת ממך את הזמן, תסתכל, זאת אומרת, אני לא יכול לעשות כלום כל עוד שאני לא שומע את השמות ממך. זה ממש מדהים, כי בדיוק על זה אנחנו מדברות היום, על הכוח הזה של הדיבור. זה הכוח של הדיבור. תסתכלו, בענייני ברכות, כשיעקב הולך למות, הוא מברך את הילדים שלו. עכשיו תחשבו רגע, אם היה לנו הרבה מאוד זמן, הייתי נותנת לכם כל שנייה תרגילים, אבל תחשבו שנייה, כשאתם מברכות את הילדים שלכם, אז מה אתם מברכות את הילדים שלכם? איך אתם מברכות את הילדים שלכם? בדיבור. לא, בדיבור, אבל מה את אומרת? שלך טוב, שתצליח. שלך טוב, תצליח בלימודים, שתהיה בריא, שתמצא אישה טובה, שיהיה לך זרע בר קיימא, שתהיה ניזון מידו הפתוחה של הקדוש ברוך הוא. כאילו זה איזשהו משהו כללי. אבל הברכה של יעקב לבנים שלו זה להתבונן, דבר שם זה היכולת להתבונן על כל ילד, על התכונות שלו, ולהגיד לו, תשמע, שמעון, נראה לי שזה היה שמעון הראובן, אני לא זוכרת שהם הלכו, ואתם זוכרות שהם... שמעון ולוי, שהם הלכו והם הרגו את שכם. ואז בברכות... בברכה יש ברכה. כשיעקב מברך אותם, הוא לא אומר להם you did something very bad, הוא לא אומר, יש לכם תכונה שמובילה אתכם לעשות דברים בלי לחשוב יותר מדי. פזיזות, פחז כמיים, אתם פוחזים, יש לכם, אתם עושים את הדברים. פחז means like very fast or very spontaneously without thinking too much. So take this תכונה that you have and turn it into something very positive. הוא מסתכל על כל ילד, מה התכונה שלו, והוא אומר לו, תיקח את זה למקום חיובי. זה יכול לקחת אותך למקום שלילי. אתה צריך להיות זהיר. You have to be aware שיש לך את התכונה הזאת. אבל אתה, בכוחות שלך, יכול לקחת את זה למקום חיובי. וכל ילד, כל אחד מהשבטים, זה הברכה שהוא מקבל. לא משהו כללי, תהיו בריאים, תהיו שמחים, תלמדו טוב, תבחרו טוב. לא. זה הברכה של הצדיק, הברכה המדויקת לכל בן אדם, לפי התכונות שלו, לפי הייעוד שלו, ולפי איך לדייק אותו. מאיפה יש להם את היכולת לדייק? כשהם מאוד מאוד מחוברים. אוקיי? אם אנחנו נמשיך קצת עם הדוגמאות מהתורה, אנחנו מדברות פה על הכוח של הדיבור. אז קודם כל, הבאת לכם פה פסוק מספר עמוס, במקום מספר 2. שזה עוד דיבור. נכון. נכון, גם במדבר. אנחנו לא, אני רק מביאה ככה כמה דוגמאות פיקנטיות כדי להזכיר לעצמנו את העוצמה ואת הכוח. אבל קודם כל, בספר עמוס הכתוב אומר, תסתכלו במקור מספר 2, זה פסוק קצת קשה, אבל הרעיון שלו זה להסתכל על השיח. כי הנה יוצר הרים, השם יוצר הרים ובורא רוח, אוקיי? הוא מגיד לאדם מה שיחו. השיח בעצם משול פה לרוח. הנמשל, כאילו הרוח בא לתת לנו, ללמד אותנו על השיח. בבית ספר תמיד לומדים איך לשון נופל על לשון. אז אם אנחנו מדביקים את החלק השני על החלק הראשון, הערים זה בעצם האדם והשיח זה הרוח. Are you with me? הערים זה אדם. הערים זה אדם. והרוח זה השיח.
נכון, שזה... אוקיי? זה, קוראים לזה לשון נופל על לשון. לא משנה אם אתם לא באמת מתחברות לזה או עוקבות פה. אבל העניין הוא פה שהרוח, מהרוח אנחנו לומדים על השיח, על ה... what we speak about. הרוח היא מאוד חזקה. הרוח היא אחד מאיתני הטבע. היא יכולה, טורנדו, היא יכולה להרוס בשנייה אחת את ה... את, ה, את השכונות ואת הבתים, ומצד שני הרוח מביא את הגשם איתו, אוקיי? ואותו דבר השיח של הבן אדם, היכולת הדיבור, השיחה של הבן אדם, הוא יכול להרוס ולגרום להרס נוראי בתוך משפחה, בתוך חברה, בתוך אומה שלמה, או תכף נראה את הדוגמאות לזה, והדיבור גם יכול להיות כוח שהוא בונה, שהוא מצמיח, שהוא מחיה. אחרי שבן אדם נפטר, אז בן אדם, הנשמה עולה לשמיים, וכתוב שם, הקדוש ברוך הוא מראה לנו מה פעלנו. איזה זה שלוש? לא, לא, לא. מה? זה רק האצבע שלי פה שאני אראה את הניסוח המדויק. מה פעלנו בכוח הדיבור שלנו לטוב, או חלילה, מה עשינו רע עם הדיבור שלנו. אומרים שאחד הדברים שבן אדם בא אליהם למשפט בעולם הבא, זה לא רק, עוד פעם, אתם זוכרות ששבוע שבר דיברנו על המעשים הקטנים, שהמעשים הקטנים זה לא מה שנחשב, אלא על הדרך, כי הכל נגזר מלמעלה. אז אותו דבר פה, לא באים ומתחילים לשפוט על המעשים, על מה שופטים אותנו, על הדיבור. כי הדיבור מוביל למעשה. רבי נחמן אומר, יש לנו מחשבה, דיבור ומעשה. אתם זוכרות שדיברנו שבוע שעבר על הרצון? רצון, מחשבה, רגש ומעשה. אז בעולם הבא אנחנו... I have to write it down other than I'm going to try to remember. אני ממש מצטערת. אבל אני רוצה להיות... אז תרשמי לי פה למעלה, כי את הדף הזה אני אראה. אז כתוב שבעולם הבא אנחנו מגיעים לבית דין של מעלה ושופטים אותנו על הדיבור. איך פעלנו טוב עם הדיבור שלנו, ואיך יכול להיות שפעלנו חס וחלילה לא טוב עם הדיבור. עוד יותר מקצין את זה בספר הזוהר הקדוש, שהם אומרים, כתוב בזוהר, שכשבן אדם בא ללמעלה, שופטים אותו על הדיבור הרע, מה שהוא עשה, ושופטים אותו על כל ההזדמנויות שהיה לו לדבר טוב, והוא לא דיבר טוב. תקשיבו לזה. It's a bit scary, but on the other hand, you understand כמה הזדמנויות יש לך כל הזמן. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה, שבטח סיפרתי אותה, אבל בשבילי זה היה סיפור שבאמת שינה לי את התפיסה בחיים. לפני הרבה שנים, כשעברנו לגור באלעזר, מצאנו מישהו שיבוא וינקה לנו את השטיחים, זה היה כאילו, הבאנו איזה חברת ניקיון, אבל הם לא מוכנים לבוא לבית אחד עד אלעזר. אז התארגנו עם השכנות, והייתה שכנה אחת שלא הייתה בבית, אז היא אמרה לי, הוא ינקה אצלך, אחרי זה הוא ינקה אצלי, כשהוא יגמור לנקות אצלי, תבואי תראי שהוא ניקה, ואז תתני לו צ'ק. אצלי, ניקה אצלי, הלך לנקות אצלה, ואז הוא התקשר אליי, אמר לי, סיימתי לנקות, תבואי תראי. אמרתי, סבבה, לקחתי את הצ'ק, חציתי את הכביש, הלכתי אליה, I came in, I saw that he cleaned, he did whatever he had to do, סבבה, I'm giving him the check. אני says to me, לא, רגע, תסתכלי, את רואה שניקיתי? says, כן, אני רואה שניקית. אמר לי, לא יכולה להגיד לי מילה טובה. וואו. And he was a young kid. He was maybe 17 or 18. כאילו, ככה הוא אמר לי, את לא יכולה להגיד מילה טובה. פתאום, בום, אני חייבת לו תודה על כל החיים שלי. פתאום אמרתי לה, it's not that I told, oh, he did a horrible job. I said to myself, okay, he can be very nice, he can get his check. ומזה למדתי שיעור שאני לוקחת איתי עד היום. אתה חושב משהו טוב? תגיד את זה. מה, את מתקמצנת על המילים שלך? תגידי את זה. תרבי בעין טובה, תתני לזה ביטוי. זה לא מספיק שזה רק יהיה במחשבה. הוא ניקה מאוד יפה. אז ישר אמרתי לו, וואי, זה גרובה, זה דבר מקסימה, אתה צודק. אם היה לי את המספר שלו, היה לי איך למצוא אותו, אני הייתי מחפשת אותו ואומרת לו כמה שזה היה לי משמעותי. כי זה היה שיעור, כמה פעמים אני אומרת לעצמי, על חברה נגיד שהתלבשה יפה. ואתה לא אומר את זה. אולי בגלל שזה הרגל. אז לא הייתי מורגלת ולהגיד לה, וואו, את נראית היום מקסים, התלבש ממש יפה, יפים לך צבעים, או מישהו שטף כלים, איזה יופי שטפת כלים. אני ממש מזה, מההערה הזאת שלו, למדתי
לבטא החוצה, to express your good thoughts. זאת הייתה תכונה של אימא שלי, היא תמיד הייתה עושה את זה. תמיד, אני הייתי מתביישת אפילו, אימא, די. לא, חייב לשמוע, כי אתה באיזשהו אירוע, איזשהו הוצאה, ובסוף ההוצאה היא הייתה כמה, ספונטנית, בלי אף אחד, והיא הייתה אומרת כמה שהיא אהבה את ההוצאה וכמה שהם נהנו. אני אמרתי, אימא, בטח יש מישהו פה שאמור להגיד את זה, אז היא אמרת, זה פניר לב. אבל זה בדיוק העניין, כי לפעמים, someone speaks very nicely, and then you can go over, and say, שקויר, שקויר, and walk. אבל יש הבדל, if you come, and you say a few nice words, וואי, איך דיברת יפה, זה ממש נגע לי בלב. למדתי משהו, א' ב' ג', למדתי מה שאמרת, תודה רבה, השארת אותי. לא צריך לעמוד ולתת את whole big speech, אבל מילה טובה באמת שבאה מהלב. זה השורה התחתונה, ועל זה כתוב בזוהר שאנחנו נדונים למעלה. על כל ההזדמנויות שהיה לנו, להרבות שיח טוב, לתת למישהו הרגשה טובה, להצמיח אותו, פשוט לזמן טוב לעולם ולא זימנו את הטוב הזה. אז זה אני חושבת שאולי זה מצד אחד יכול להיות מאוד מפחיד על כל מה שאנחנו הפסדנו, אבל מצד שני זה פותח לנו כל כך הרבה הזדמנויות. איך המרצה שלי במייל שלו חתום למטה, שיהיה לכם יום נפלא ומלא הזדמנויות לקדש את שמו יתברך. כן. יום נפלא ומלא הזדמנויות לקדש את שמו יתברך. אז באמת אנחנו פה מתחילות להבין לדיבור, ליכולת של לבטא את הדברים החוצה, יש פה כוח מאוד מאוד גדול. כשאתה נמצא בכוח הזה בצורה חיובית, אתה מרבה טוב לעולם, אתה מושך אורות מלמעלה לתוך העולם הזה, אתה לוקח את עצמך למקום יותר טוב. עוד מעט אנחנו ניכנס ונברר את זה. בואו ניקח שתי דוגמאות שהבאתי פה מהתורה, לטוב ולרע, של הכוח הזה של הדיבור. לרמות סייג לחוכמה שתיקה. אנחנו נדבר, בסוף השיעור אנחנו נגיע לשתיקה, בעזרת השם. אני מקווה שנספיק. אם לא נעשה איזה שיעור בפני עצמו. אבל נראה לאן נגיע. אז אוקיי, אז אחד הדוגמאות שבאמת שיש לנו פה על מה ש... קורה במיוחד מהפה של הצדיק, יש לנו את הדוגמה של יעקב. כשיעקב עוזב את הבית של לבן, לבן שם לב שמישהו עיז וגנב לו את הטרפים, את העבודה הזרה שלו. והוא בא בתלונה ליעקב ואומר לו, למה גנבת את אלוהי? זה מקום מספר 3. ויעקב עונה לו, לא גנבתי. והוא ממשיך ומוסיף עוד משפט כדי להוכיח שהוא לא גנב. הוא אומר לו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. Little did he know that his wife was sitting on the Avodah Zarah, that she was trying to help her father to stop to work Avodah Zarah. He ניסתה כאילו לבנוע Avodah Zarah. אז היא אומרת שרחל גנבה את הטרפים וישבה עליהם, אז אף אחד לא ראה אותם, ויעקב לא ידע מזה, ויעקב מוציא כזה משפט, ואומרים שעל זה היא שינה את המחיר, שבדרך לבית לחם היא נפטרה. אוקיי? אז זה הכוח החזק שיש במילים, במיוחד של הצדיק. אם יש לו כוח לברך אותנו, יש לו גם את הכוח השני. וזה מוביל אותי כמובן לסיפור השני של בלעם. אוקיי? של בלעם שהוא מזמין את... של בלק, שהוא מזמין את בלעם שיבוא לקלל את עם ישראל. אתם יודעים שכתוב במדרשים בחז"ל שהיה לו נבואה, היה לו יכולת נבואה כמעט כמו של משה רבינו. אבל הוא השתמש בזה לשלילה. עכשיו תחשבו שנייה רגע, עזבו עכשיו את מה שכתוב. תחשבו על הסיטואציה. תראו לכם שביבי נתניהו הולך ומזמין את המלך מירדן שיבוא ויקלל את כל הפלסטינאים, נניח. כאילו, אנשים היו חושבים שאנחנו ריבוסת. כאילו, תחשבו רגע, it's like, it sounds totally crazy to invite someone to come and to curse. אז אתה תגיד כמה מילים, אז הם יהיו מקוללים. אבל איך אומרים, תורה בגויים אל תאמין, אבל חוכמה תאמין. הם מבינים את הכוח של כוח הדיבור, זה לא רק משהו מאוד יהודי, זה מה שאני רוצה להגיד. It's not a Jewish thing שלדיבור יש כוח, it's something universal. כל מי שמבין בכוחות, כל מי שמבין בדברים האלה, יודע שלדיבור הזה יש כוח, שבלעם יעמוד שם, יגיד כמה מילים, וזהו, ויפטרו לבלק כל הצורות עם עם ישראל. זה הכוח של המילה.
וזה בעצם מה שהפסוק פה שהבאתי, ידעתי, זה המלך בכבודו ועוצמו, אומר בלק מלך מואב. שלוש. ידעתי כי את אשר תברך מבורך, whoever you will bless, I know, I couldn't change it, אני לא צריכה לשנות את זה עכשיו. זה לא הצד החזק שלי. בסדר, בסדר. אני מצטערת. שלוש בית. ידעתי, זה המשך של שלוש. כן, כן. ידעתי כי את אשר תברך מבורך, מי שאתה תברך אותו, הוא באמת יהיה מבורך. ואשר טהור יואר, טהור זה לשון כללה. כללה. מהרה, זה כללה. אוקיי? And whoever you will curse will be cursed. ולכן, בבקשה, בוא תקלל לבני ישראל. אז מאוד מעניין שאחרי שהוא לא קילל והוא ברך את בני ישראל, אנחנו משתמשים בברכה הזאת עד היום, כל יום, הטוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ויש לנו שירים, כי מראש צרורים הראינו, כאילו כל הברכה שהוא ברך אותנו, דבק בנו עד היום, באמת היה לו כוח אדיר. הקללה שאם הוא היה מקלל, זה לא סתם בן אדם אמר קללה וזה נשאר איפשהו תלוי באוויר. זה כאילו, זה נמצא, זה עובד, זה מחולל משהו. אנחנו לא מבינים מספיק איך בדיוק זה עובד, אבל זה עושה את שלו. אבל אנחנו אומרים כל יום, השם שפתיתי איתך, ופי הגיתי אותך, כמה פעמים אנחנו אומרים. נכון, נכון. מה לדעתך המשמעות של זה? השם שפתיתי תפתח. שהשם, שהוא יפתח את השפתיים, שאנחנו נוכל להגיד משהו. אופי יגיד תהילתך, יש לנו פה הבדל בין מה שאנחנו מבקשים מהשם. אני הולך להגיד עכשיו את כל המילים השם, אתה בגללך אני פותח את השפתיים, אבל הפי, שזה בא באמת מהפנימיות, פי העולם, אתם זוכרים שדיברנו על זה מקור, הפנימיות העמוקה ביותר, שזה יהיה מתאים למה שהשפתיים שלי אומרות, שיהיה התאמה בין הפנימיות שלי לבין השפתיים שלי, מה שדיברנו בהתחלה, שהדיבור בעצם expresses, הוא בא, מביא לידי ביטוי את מה שיש לי בפנימיות. הלוואי במה שנמצא שהוא יהיה מתאים, שיהיה מתאים בין מה שאני אומר ובין הפנימיות שלי. Fake it till you make it, מכירות את זה? אוקיי? זה הרבה פעמים אנחנו יכולות להגיד משהו בפה, אבל לא באמת להרגיש את זה מבפנים. אבל אני חושבת שאחד הדברים שחזל מחדשים לנו, also if you just fake it, גם אם אתה אומר את זה ועדיין לא 100% מאמין את זה, זה התחלה טובה. אנחנו נגיע לזה עוד יותר מאוחר בכתובים. אני לא הבנתי איך רחל בגלל רחל, אבל היא לא אמרה כלום. בדיוק, אבל יעקב אמר, מי שגנב את האלוהים שלך ימות. ולכן היא מתה טרם זמנה. אז ראינו שלדיבור יש כוח, אפילו לא הבאתי את כל המקורות של בעשרה מאמרות נברא העולם, בדיבור נברא העולם, לא בהוקוס פוקוס. אמרתי לכם את זה פעם, אני לזה אותם, זה נורא חמוד. כשילדים עושים קסמים, מה הם אומרים? אברה קדאברה. נכון? מה? הוקוס פוקוס. או הוקוס פוקוס, או אומרים אברה קדאברה. מה זה אברה קדאברה? אבראה כאדברה. אני אברה לפי מה שאני מדבר. אז אולי, מה היא אומרת? אברה קדאברה, אבראה כאדברה. What language is that? I don't know, not in Aramaic. I think it comes from... I think it's like something from English that they, כאילו מהיוונית, שבה, והפכו, כאילו תרגמו את זה לעברית. אבל אני לא יודע, אז אני שמעתי מרב דניאל לפשטיין, השיעור שהוא אותם, שהוא עשה. מאוד אהבתי את זה, ואני זוכרת את זה, כאילו בחרתי את זה. מה זה? מה זה? אבל אומרים אברה קדאברה, אני קצת שינוי את זה לעבריאה, עבריאה מלשון עברות, כאדברה, כמו שאני מדבר. עם הדיבור, כן, עם הדיבור. כן, עם הדיבור. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. אז לדיבור, הבנו שיש לו כוח to express את הנשמה, יש לו כוח שעוזר לנו לדייק את עצמנו, והברכה והכוח שיש בצדיק. ראינו דוגמאות מהתנך. עכשיו בוא ניקח את זה עוד צעד קדימה. דיבור, ההפך שלו, אם נשנה את המילים, נקבל את המילה בידור. בידור, בית יוד דלת ובריש. בידור, מה זה קשור? מה זה קשור בידור? אז אם אנחנו נבין מה פירוש המילה בידור, אולי נבין את הדיבור. בידור זה צחוק.
בידור זה יכול להיות צחוק חיובי, וזה גם יכול להיות לעג. כמו ישמעאל. ללעוג על מישהו. כמו ישמעאל. מה זאת אומרת? כששרה ראתה שהוא צחוק. צחוק. ואז אפשר לעשות משהו חיובי, כי אם יצחק לא יפגע. נכון. יצחק. נכון. עוד מילה לבידור, עוד משמעות לבידור, זה מלשון לפזר. To scatter. מתבדר ברוח, השיער מתבדר ברוח. Are you familiar with the word in Hebrew? Yeah. בידור זה מלשון, אומרים, משתמשים בזה להתבדר, אבל בידור זה מפזר. It scatters, it separates. Okay? It has to do, because you know that in Hebrew, a lot of times, השורש של המילה בעברית מחזיק בתוכו את המילה ואת היפוכה. נגע ועונג, למשל. אז מה ההפך של to scatter? מה ההפך של להפריד? לחבר, לאחד. בדיוק, זה הדיבור. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את יכולת הדיבור כדי לאחד. לאחד בין אנשים, לאחד בין עצמי לבין הנשמה שלי, ביני לבין הבורא. לאחד ביני לבין המטרות שלי. להדביק, לחבר, לקשר יחד. זה הדיבור. אבל לפעמים אנחנו משתמשים בכוח הזה לא נכון, ואנחנו גורמים לפירוד. זה לשון הרע, זה רכילות. אוקיי? זה המצורע. המצורע הוא מוציא שם רע. התומעה הכי חמורה היא התומעה של המצורע. מוציאים אותו מחוץ למחנה, והוא צריך להיות שם שבע ימים, והוא צריך לשתות את בגדיו, והוא צריך לחזור ולראות אם יש לו קטנים. דיברנו על זה באחד השיעורים שלנו. למה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח. הוא אומר, בן אדם, אני נותן לך כוח לדבר, כוח לחבר, כוח שעושה טוב לבן אדם האחר, כוח שמושך טוב לעולם הזה. תשתמש בו בתבונה. לא השתמשת בו בתבונה, השתמשת כדי לספר דברים רעים, אפילו לא רעים, אפילו רק רכילות. אתם יודעות, יש לשון הרע, שזה להגיד דברים רעים על אנשים אחרים, ויש רכילות. שמעון קנה מכונת כביסה, ואני אומרת לעצמי, מה הוא קנה מכונת כביסה? הוא חייב לי 1,000 שקל, לא מולך. אנחנו אף פעם לא יודעים אפילו איזה דבר יש, איזה משמעויות יש לרכילות. תכף אני אספר את סיפור קטר על זה. אז הכוח הזה של הדיבור נועד לחבר, לקשר, אוקיי? בכל הרבדים, ביני לבין עצמי, ביני לבין הקדוש ברוך הוא, לנשמה שלי, ביני לבין בעלי, ביני לבין הילדים, ביני לבין החברה, ביני לבין העולם. ואם אנחנו משתמשים בו לא נכון, אז הקדוש ברוך הוא מעיף אותנו מחוץ למחנה שלו, מרחיק אותנו מחוץ למחנה. גם בדיבורים, נכון. נכון מאוד. השאלה איך אנחנו משתמשים בכוח הזה. But first, כדי להשתמש בכוח, you have to realize what you have in your hands. איש אחד בא אל הרב ואומר לו, עשיתי חטא היום ונורא, אני חייב לחזור בתשובה, תעזור לי בבקשה לחזור בתשובה. הרב אומר לו, מה עשית? אומר לו, אל תשאל, דיברתי רכילות, דיברתי לשון הרע, אני לא יודע מה לעשות איך לתקן. אז הרב, שהוא אחרי זה נדבר עליו, אמר לו, טוב, יושב, חושב, אומר לו, לך למקולת בכפר ותקנה שק של זרעים. Buy a bag that has a lot of seeds in it. מה היה בפנים? זרעים. Seeds, זרעים. טוב, הוא הולך, מבסוט, יופי, אני יכול לחפר על המעשה שלי. הולך לצד השני של הכפר ובמיטב כספו, קונה את השק הזה, he goes, he lays out the money, he buys this bag of seeds. He comes back to the rabbi, he waits for his turn, he comes in, and he says to the rabbi, look, הנה, תראה, קניתי את הזרעים, מחו לי, מחופר לי? הרב אומר, לא, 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 לא. עכשיו תיקח את הזרעים, תצא לשדה ותזרע את הזרעים. אוקיי, רבי. יוצא לשדה, לוקח את הילדים שלו כמה ימים, שבוע אולי, משקיע וזורע את כל הזרעים. טוב, הוא שמח, הוא עושה את מה שהרב אמר לו, חזר חזרה לרב. הרב, זרעתי כמו שאמרת לי. מה עכשיו, מחו לי? הרב אומר, לא, עכשיו מגיע התיקון שלך. עכשיו תלך, ואתם יודעים מה הוא אומר לו? להוסיף אותם. לך תאסוף. לאסוף אותם. לך תאסוף את כל הזרעים. Go collect all the seeds that you put in the... Wow. How do you say it? איך אומרים לזרוע? Scattered. They scattered.
היהודי מסתכל על הרב, אומר לו, רב, אני לא יכול, באה רוח, חיפה אותם, באה תרנגולת, בלעה אותם, הטילה אותם במקום אחר, באה ילד, זה נדבק לו לגרב, אחד נווט, אני יודע, מישהו בא לשדה, איך אני אסוף עכשיו? אז הרב אומר לו, ככה זה הדיבור, זה הכוח של הדיבור, אתה הולך, אתה מוציא מילים, אין לך שום שליטה, אין לך שום יכולת בחירה מה עכשיו יעשה במילים האלה. ובקיצור, כאילו זה בדיוק דפרסינג מה שהוא אומר לו. אני לא יודעת אם הוא היה לו איזה עצה טובה להגיד לו בסוף, חוץ מעכשיו ולהבא תשמעו. אבל זה הכוח של המילים. ברגע שהן יוצאות מהפה, את הנאמר אין להשיב. החיים והמוות ביד הלשון. אתם זוכרות דיברנו על זה פעם. דאמיר ברומא, דקטיל בסוריה. מישהו מלשין על על יהודי ברומא ובסוריה קוטלים אותו, הוא יוצאת משלחת והורגת אותו. אז הכוח של הדיבור הוא כל כך עצום שברגע ששחררת את המילה אתה אפילו כבר לא יכול לתפוס את החזרה. מעשים אולי לפעמים אפשר עוד לתקן איכשהו, לא נתתי צדקה אני אתן צדקה, נתתי יותר מדי פעם הבאה אני אתן פחות, לא יודעת, יש כאילו אולי איזשהו אולי, אבל הדיבור זה מילה שאין להשיב אותה. לי תמיד זה מתקשר דווקא מול הילדים, אם אני אומרת משהו, ואני אחרי זה מתחרטת שאמרתי את זה. ואי אפשר, הילד כבר, זהו, הוא חווה את הפגיעה, וזה נשאר אצלו לעולמים. מבוגר, אולי איכשהו אפשר לעשות איזשהו שולם, אבל ילדים הם כל כך תהורים, וכל כך, לא יודעת, זקים ותהורים, שמילה אחת שנאמרת היא ממש מערערת אצלם. הרבה פעמים זה לא קשור, הרבה פעמים אני אומרת למתאמנות שבאות, ויש לי שתי מתאמנות שבאות, מדברות על הנושא הזה של הכעס, שהן כועסות וצועקות, וזהו, מקלקלות הרבה. וכל פעם אני נותנת את הטיפ הזה שהוא מדהים, שאני למדתי אותו, ואני תמיד שמחה להעביר אותו הלאה, ואני אומרת להם, if you can control your tone, you can control your words. אם יש לך שליטה בטון שלך, אז יש לך גם יכולת לשלוט במילים שיוצאות מהפה. יש את הסיפור, איזו זה היה, שהיה לו מעיל של כעס, וכל פעם כשהוא היה מרגיש שהוא הולך לכעוס, הוא היה הולך לחדר, והיה לוקח את המעיל ולבש אותו, ואז שהוא, עד שהוא לבש את המעיל, הכעס כבר... נכון, זה העיקרון של 10 שניות. אם אתה יכול לספור עד 10, זה 10 שניות. לא היה מעיל. אז לא היה שון, הוא לא יודע. אם אתה יכול לספור עד 10, עד שאתה תגיב, אתה כבר... תהיה קצת יותר רגוע. זה דרך אגב מה שהשתיקה מאפשרת שנגיע לזה בסוף השיעור. אז בואו נתקדם. אז בואו נמשיך הלאה. אז הדיבור, התפקיד שלו זה לחבר ולקשר ולא חס וחלילה, לא חס וחלילה להפריד. ומי שמשתמש בכוח הזה בשביל להפריד, הוא מוצאים אותו מחוץ למחנה. טוב, יש סיפור מאוד יפה, אבל הוא די מזעזע על החברה קדישה בשנת... איפה זה? עוד מדניות התאריך. איפה זה? בתרמה. בשני התרמה. לפני קום המדינה, הם הלכו להכשיר בית קברות בסגולה, ליד פתח תקווה. ויש איזשהו תפילה, ויש דברים שהם אומרים ועושים בשטח שמייעדים אותו. רוצים לייעד שטח לבית קברות, לא באים ופשוט קוברים. צריך לייעד את המקום עוד פעם בדיבור. מייעדים את המקום להיות בית קברות, ולא חופרים או משהו, כי אין עוד מת. אבל עושים איזשהו טקס של דיבור, של תפילה שם, ואז יהיה שטח של בית קברות. ואז כשהם סיימו, אחד החבר'ה, כולם היו שם הצעירים, אחד החבר'ה זה רק, טוב, הקרקע מוכנה, מי הראשון שמתנדב להיות פה? ואחד מהחבר'ה, האחרים אמר, אני מוכן, אני מתנדב. לא עברו ימים, ימים ספורים עברו, והבן אדם הצעיר הזה שאמר, אני מתנדב, הוא היה צעיר, הוא נפטר, והוא היה הראשון שנקבר בבית קברות. ועל הקבר שלו, על המצבה שלו, כתבו, הם חרטו את הסיפור, וכתבו, פה נטמן פלוני, אשר הביא את רצונו להיקבר ראשון, בבית קברות הזה. וההמשך היה, ומפה תלמדו שהמוות והחיים ביד הלשון. אז זה סיפור ממש מצמרר. ואני לא רוצה להיכנס לדיון כזה מאוד גדול, אבל באמת אני חייבת להגיד שיש לי הסתייגות מאוד גדולה מזה, שלא יכול להיות שסתם אחד אומר באיזה רגע של שטות, אני מתנדב, and the next day he's dead. כאילו לא יכול להיות שככה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם.
אז מה אני חושבת באמת? אני חושבת שהוא כנראה בתוך הנשמה שלו ידע שימיו ספורים, אנחנו שזה הימים שלו, שזה הגורל שלו, אבל הוא לא ידע את זה במודע, הוא ידע את זה בתת מודע, ואז נפלט לו שהוא מוכן. כל התורה של פרויד, כל הפסיכואנליזה היא בנויה על זה, על מה בן אדם אומר ברגע של עשי חדה, אומרים שזה הכי קרוב. אז כשאין את המשמר של המוח שחוסם ומנסח יפה וחושב פעמיים לפני שהוא מדבר, אז זה לדעתי איזשהו סגירה לסיפור הזה, ש this guy כנראה had a guy anyway and he knew it in his neshama, in his tat muda, and that's why he blurted it out without thinking too much, because otherwise it's very hard to think that שככה מתקיים העולם. למרות שזה שיעור שמדבר על הכוח והעוצמה של הדיבור. אבל ככה אני מסדרת את זה לעצמי. אני תמיד משווה, אני לא יודעת אם זה נכון מה שאני, הרבה פעמים הלא דתיים שואלים, רגע, מה זה להדליק חשמל בשבת וזה, אז זה, וילד שואל, רגע, איפה איש שאני מדבר ברדיו וכל זה? אז יש תדר. אז אני, לא, אני, כי קשה לנו, באמת. אנחנו לא רואים, כי אנחנו לא רואים את זה. אז אני חושבת שיש פה תדר. ברור, בוודאי. זה תדר שאנחנו אף פעם לא כנראה, אף פעם לא נראה אותו, אבל ישנו. נכון, זה תדר שהוא קיים, שאנחנו לא מבינים איך הוא פועל. אבל אם אנחנו מאמינים למה שחז"ל מדברים איתנו, ונשגיח, אנחנו גם יכולים כן לראות את הדברים במציאות. בן אדם שרוצה ללכת בדרך טובה, כך מוליכים אותו. אוקיי? בן אדם שהוא נמצא, אני אגיד לכם על the contrary, בן אדם שהוא נמצא במחלה, והוא כל הזמן רק אומר, הכל גרוע, הכל כואב, הכל קשה, הכל רע, הכל על הפנים, איזה סיכוי יש לו להחלים? נראה לי שסיפרת לכם, I just read this amazing book, I read it in Hebrew, but I'm waiting to get it in English, של דוקטור ברנרד סיגל. זה ספר שקוראים לזה אהבה, רפואה וניסים. אהבה, רפואה וניסים. והוא מדבר על הכוח הזה שיש לבן אדם לדבר את הטוב. להגיד, אוקיי, אני חולה, אני עכשיו, אני לא חולה, אני מבריא. אני בדרך להבראה. אני עכשיו עובד, אני עושה כל מה שאני יכול כדי להיות בן אדם בריא יותר. I'm healing. In English it sounds better, I think. It's a doctor called Dr. Bernard Siegel. He wrote the book, I think, in the 70s or the 80s. A very, very, ממש inspiring book. הוא מדבר על זה שבן אדם, אם הוא רוצה להיות, לצאת מהסטטיסטיקה, הרי כל הסטטיסטיקה של, כאילו כל אחוזי החלמה, כאילו, ומוות, כאילו, הפרוגנוזה בנויה סטטיסטיקה, זה מה שרציתי להגיד. אחוזי החלמה, אומרים, טוב, X אנשים בעולם חלו במחלה הזאת, ועם הטיפול הזה, X חלקי 2 הבריאו, וחצי מתו. אז זה הסטטיסטיקה. אבל יש גם את מי שעשה את זה, וחי. אני רוצה להיות בין אלה שחיו. מה גרם לו להיות בין אלה שחיו? האמונה שלו, הדיבור שלו, של אני מחלים, לא להגיד, how are you feeling, rotten, thank you very much, אלא להגיד, I'm feeling better, I'm getting better, I'm healing. כל הדיבור הזה של יותר טוב, מביא את הבן אדם למקום יותר טוב. זה גם חז"ל אומרים, זה לא רק הרופא. וכל הדיבור הזה של רע ולא טוב, מביא את הבן אדם למקום רע ולא טוב. בדיוק סיפרה לי מישהי שהיא לקחה את הבת שלה להילרית, כי היה לה וורט, היה לה יבלת. והיא לא רצתה לעשות את כל התכשירים, יש כזה, מקפיאים את זה וזה מאוד כואב, ויש כל מיני דברים. והיא לקחה אותה להילרית, והילרית אמרה לה ילדה, כל יום לפני שאת הולכת לישון, תגידי לה וורט, תגידי לו, אני לא אוהבת אותך, אני לא רוצה אותך לגוף שלי, תלך מהגוף שלי, אתה מיותר פה, לא צריך אותך, תלך. ואחרי איזשהו, צריך להיות בסבלנות כמובן, והיא אמרה שאחרי איזשהו פרק זמן, היבלת, the word just disappeared. ועכשיו יש מחקר שבדיוק קראתי עליו, אתם זוכרת שדיברנו על האורס והמים? אז עכשיו הוא עשה מחקר אחר, דוקטור, he's a Chinese guy, what was his name? מסארו אמוטו, לא משנה, you can look it up if you want, he did a מחקר of talking. Okay, he took 2 plates of water. One plate he just totally itale mimeno.
אוקיי? מצלחת אחת הוא התעלם לגמרי, לא דיבר איתו. And to the second plate, he spent time telling the plate nice things, the plate of water. He's talking to the water, okay? אתה מים חיים, אתה מים שנותן לכל בן אדם ולכל בעל חי חיות, אתה מצמיח את הדשא, אתה כזה נהדר, אתה כזה נפלא, וכל התובנות ודיבורים מאוד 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 טובים וחיובים, בטונאים. It's not a plant, it's something else. But it's the same עיקרון of the water. ואחרי זה הוא לקח מולקולה של מים, משתי הצלחות, להסתכל מתחת המיקרוסקופ, ומה הוא גילה? שהמבנה המולקולרי שלהם היה שונה. The water that he spoke to was built, זה לא מפרד בדיוק מה הוא ראה, אבל רק כתוב שהמבנה המולקולרי היה שונה. אהלן. יש ספר כזה, שבאמת שפו שתי טיפות גם, לאחד היא ברורה, לאחד טוב, לאחד... ממש מלא מלא מחשפות, שחור. אז זה ניסוי שעושים אותו עם האורז, כי האורז סופח הרבה מים. אבל תחשבו ש-70% מהבן אדם הוא מים. 70% of our body is water. So when you talk nice to a person, it's very different than ignoring him or talking not nice to him. אבל כאן הבאת את המחקר הזה, כי זה ממש על כוח הדיבור, כי צלחת אחת פשוט התעלמו ממנה. אז יש הרבה מחקרים שבאמת מדברים על הכוח הזה של הדיבור. יש לנו דוגמה, אני אביא רק דוגמה קטנה מאוד ממסכת נדרים, שאם בן אדם יוצא לשדה שלו ואומר לעצמו, נראה לי שאת החלק הזה אני אעשה לפאה, בן אדם שאומר הרי זו פאה, זהו. החלק הזה של השדה מיועד לכל העניינים שיבואו, זה הקדש, אוקיי? אפילו שהוא לא הכריז את זה, אפילו שהוא לא אמר לעניים, אפילו שהוא לא עשה שום טקס או תפילה, כלום, אמר לעצמו, I think that will be the פאה. זהו, זה עכשיו פאה. איך מקדשים אישה? הרי את מקודשת לי. זה, אתם מכירות את כל הסיפורים האלה מהתיכונים, שהבחור זרק להיפרון, וזה... שתיסל, יש כל... שתיסל. אל תמידי לכל מה שיש בטלוויזיה. זה קרה אצלנו דומה. אני אגיד מה שאני אומר. מה זה הספר? Love, What and Miracles? I don't know what it's called in Hebrew, but in English it's רפואה, ניסים ואהבה. Probably healing. Healing? Miracle, love and healing, maybe. רפואה זה מתחיל רפואה. אני לא זוכרת בדיוק. לא משנה, יבינו אתכם אבל. אפשר להזמין את זה בחנויות של היד שנייה, וזה עולה 30 שקל. זה ספר ממש מדהים, במיוחד למישהו שהוא... It's really an inspiring book. כי הוא מדבר על הכוח של האמונה שלך, ורק תדבר את הדברים ואתה תהיה במקום אחר. Like from Amazon you ordered it? You can probably try... No, I didn't go to Amazon. I went to in Jerusalem, there are two bookshops, second-hand bookshops. If they don't have the book, they order it for you. אחד ברחוב שץ. שץ, אוקיי. ואחד ברחוב קינג ג'ורג'. נכון. ליד החנות של ההמי, של ה... כן, כן, כן. של הבילונות. כן. אז את פשוט נכנסת ו... כן, בטח. כן. הם עברו מהצד הזה. זהו, לא ראיתי את העניות. אז אפשר פשוט להזמין את זה שם. זה עולה 30 שקל. כאילו רק צריך ללכת להזמין ולחכות שזה יגיע. And it also has it in English. I ordered in English. I'm waiting to get it in English. And the one who, this person, the author of the book, is a doctor. Oncologist. הוא דווקא כותב מתוך הניסיון שלו. It's really an amazing book. ממש כדאי. החג של הדיבורים, איזה חג זה אתם יודעות? זה פסח. פסח, מה? אוקיי? פסח, הגדה, והגדת לבנך. יש הרבה מאוד דברים, אני מניחה שבאזור פסח נדבר על זה, אבל דיברנו על זה גם, נכון. אבל אני רוצה לקחת כן דבר אחד מפסח, כי אני רוצה לקחת את הדברים קדימה. אז אנחנו מבינות שדיבור יכול לשנות מציאות, ודיבור יכול לשנות את העולם שאנחנו חיים בתוכו. אבל יאללה, תכלס, איך הוא משנה? אז... לכיוון השלילי אנחנו כבר יודעות, אנחנו לא צריכות לתת דוגמאות, איך שדיבור רע ורכילות ולשון הרע, איך הוא יכול להרוס ולקלקל מאוד מהר. אבל איך דיבור טוב בונה? אז יש לנו פה בעצם שתי כלים מאוד מאוד חשובים. הכלי הראשון של בן אדם שרוצה לשנות משהו במציאות שלו, זה על ידי שאילת השאלות. וזה מה שלקחתי מפסח. ההגדה פותחת בארבע קושיות, במה נשתנה. אז הדבר הראשון, כשבן אדם, when you come to think about it, when you want to להתקדם, when you want to do something better, אתה שואל את עצמך. אתה שואל את עצמך שאלה.
אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו, לשאול את עצמנו שאלות של עומק, של מהות. לפעמים אנחנו מפחדים לשאול שאלה כי אנחנו מפחדים מהתשובה. לפעמים נגלה שאנחנו צריכות קצת לצאת מתחום הנוחות בעקבות השאלה ששאלתי. אני אתן לכם כמה דוגמאות, אוקיי? יש לנו את הדוגמה, למשל אישה שנמצאת בזוגיות והיא לא טובה לה. אז הרבה שנים היא חיה, שורדים, הרגילים, מיום ליום, משנה לשנה, אבל לא טוב לה בתוך הזוגיות. אבל היא לא מעיזה לשאול את עצמה, האם טוב לי בזוגיות הזאת? האם אני יכולה לעשות משהו כדי לשנות את הזוגיות הזאת? נמנעים לי לשאול את השאלות האלה. אז פסח בא ומזכיר לנו שמאוד חשוב לשאול את השאלות האלה. אוקיי? אנחנו היום חיים בחברה של אינסטנט, של הכל כאן ועכשיו. לא טוב לזוגיות, לפח, בוא נמצא זוגיות חדשה. אז לפעמים זה מבהיל אותנו מלשאול את השאלות האלה. אבל אני אומרת, on the contrary, you have to ask these questions. אולי אתה צריך להקפיד לשאול את זה בחברה מסוימת, לא לשאול בכל מקום, אולי כשאת נמצאת אצל מישהו שיכול לעזור לך, אולי צריך לשאול את זה בזמן הנכון, אולי צריך לשאול את זה באינטונציה הנכונה. אוקיי? יש הבדל בין להגיד, האם טוב לי בזוגיות שלי? לבין להגיד, האם טוב לי בזוגיות שלי בכלל? כאילו יש הבדל איך אתה שואל את השאלה. אז חזל אומרים לנו, אל תפחדו לשאול את השאלות, תשאלו אותם, תעיזו. אבל תהיו מוכנים להתחייב לתשובה. מה זה אומר להתחייב לתשובה? להתחייב לתשובה זה אם את מגלה שהזוגיות שלך היא טובה, ושכיף לך וטוב לך בתוך הזוגיות הזאת, אז תתחייבי בלשמור, בלשאול את עצמך את השאלה הבאה, איך אני שומרת על הזוגיות היפה הזאת. ואם את מגלה שלא טוב לך בזוגיות הזאת, תקחי אחריות, תקחי מחויבות, ותשאלי את עצמך את השאלה הבאה, How am I going to make this better? What can I do to make my זוגיות better? זה שיש אנשים שלוקחים את זה, בוא נזרוק את הזוגיות לפח, בוא נתגרש, בוא נתחיל משהו חדש, אי אפשר לקחת, כאילו, זה לא הכוונה של חזל פה. הכוונה של חז"ל היא איך אתה שואל את עצמך את השאלות אחת אחרי השנייה כדי שהיא תוביל לתיקון, כדי שהיא תוביל לעשות דברים טוב, את הדברים בצורה טובה יותר. אוקיי? אבל חז"ל אומרים, תשאל את השאלות, אל תפחד. גם אם זה ידרוש ממך עבודה. לפעמים אנשים לא רוצים לשאול, הנה, יש לי דוגמה של מתאמנת אחת שיש לה תואר ראשון במחשבים, she can really accomplish a lot in her life בתחום של העבודה, והיא עובדת באולפנה בתור ספרנית והיא מרוויחה 20 שקל לשעה. אז היא צריכה לעבוד הרבה מאוד שעות. ואני אומרת לה, את חושבת שאת יכולה אולי לעבוד בעבודה שהיא יותר מרוויחה? יש לך תואר ראשון במחשבים. מחשבים היום זה דבר שיש כל כך הרבה דרישה. והיא אומרת לי, אני עובדת, נוח לי, זה חברה טובה, זה ליד הבית. אני מכיר כל ההסברים למה היא לא מוכנה לשאול את עצמה את השאלה הזאת. בסוף סיכמנו שאחרי שהיא תיישר את החבר'ה במסגרות שלה מאוד חודש-חודשיים, אנחנו נסכים לשאול את השאלה. אבל כן, לפעמים אנחנו מפחדים לשאול את השאלה הזאת. כי אנחנו לא רוצים לשמוע את התשובה. כי אנחנו לא רוצים לשמוע את התשובה. אבל אם אתה לא תהיה מוכן לשמוע את התשובה, אתה לא מוכן לשאול את השאלה, אם אתה לא מוכן לשאול את השאלה, אל תחשוב שאתה תתקדם בחיים שלך. זה הכוח של הדיבור. לשמוע את השאלה הזאת. ובכל זאת, אחרי ששומעים את התשובה היא שזה לא טוב לי, ואני עשיתי את הכל לדגן את זה. אוקיי, לפעמים, נכון, נכון, ואז לפעמים באמת מבינים ש... אוקיי, זה לא תמיד יכול לתקן את הכל. אני מסכימה איתך ב-100%, נכון? מתאמנת, באמת מתאמנת אחרת. אני יכול להבהיר את את המצב, אם את... לפעמים כשאת שומעת את עצמך אומרת משהו, זה נהפך ליותר מציאותי מסתם שאת חושבת על זה. זה העניין של וידוי, שזה חייב להיות שלימים. נכון. היה לי באמת מתאמנת שבאה ואמרה לי שהיא רוצה להתגרש ושאני אעזור לה. עכשיו הרגשתי מאוד לא בסדר עם עצמי. אני אעזור לפרק בית, יש להם 7 ילדים. אז אמרתי לה, אמרת בסדר, אמרתי לה, אבל בואי נחשוב קודם, מה, אני רוצה להימנת לשמוע, מה את עשית עד היום כדי להציל את הזוגיות הזאת? מה את עשית? תקשיבו,
היא הביאה לרשימה של 14 דברים. שהיא עשתה? 14 things שהיא עשתה כדי להציל את הזוגיות. והבן זוג כל הזמן אמר שהיא תפוקה והוא לא צריך לעשות כלום. ולא יודעת מה לעשות עם זה. והיא אמרה לי, באיזה פעם אחת פחדתי כבר שהיא תתאבד. היא אמרה לי, אני מעדיפה למות ולא לגרש. אני כל כך מפחדת להתגרש, אבל אני כבר לא יכולה לחיות את החיים האלה איתו. אני מרגישה כמו, שהוא כמו נחש. ואיך שאמרת המילה נחש, אני עוד יותר נבהלתי, כי זה כל כך מתחבר ליצר הרע ולגן עדן. מה אני אעשה? לא יודעת מה לעשות. התקשרתי לרב אירם, התקשרתי למלכה פיטרקובסקי, להתייעץ איתם. ודרך אגב, סתם בשביל להשלים את הסיפור, הרב אירם אמר, כתוב במפורש בגמרא, אין בן אדם גר בכפיפה אחת עם נחש. וואי. ככה הוא אמר לי. ומלכה פיטרקובסקי אמרה לי, can you translate that? A person cannot live under one roof together with a snake. Oh, okay. אין אדם גר בכפיפה אחת עם נחש. ומלכה פיטרקובסקי מתקועה. כן, מתקועה. מתקועה. היא עורכתי? לא, היא זה... שהיא? שזה ברגע. מלכה. She's a name she never pronounced. מלכה. שהיא פיטרקובסקי. כן, פיטרקובסקי מתקועה. I learned with her and I really... היא מדהימה. היא ממש מדהימה. היא ממש מדהימה. אז התקשרתי לשאול אותה. אז היא אמרה לי, תשמעי, הקדוש ברוך הוא, כי מה מתאמרת כזאת? אולי אני צריכה לנסות עוד משהו, אולי עוד משהו, אולי עוד אני צריכה לעשות. אבל היא ממש סובלת, she wants to die, she prefers to die. So היא אמרה לי, הקדוש ברוך הוא רוצה שבן אדם יחיה את החיים האלה בשמחה, וחי בהם. אז אם היא מרגישה שהיא כבר רוצה למות, שהיא ניסתה כל כך הרבה ולא הצליחה, enough, it's time to get up. וטוב, אז זה מה שהיא עושה, היא לא צריכה לקבל את הגט שלה. אבל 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 כן, אבל זה הדבר. היא נתנה לי רשימה של 14 דברים. אז נכון, אז לפעמים מנסים ואין תיקון, וצריך לקחת על זה אחריות. אבל אני חוזרת חזרה לחז"ל שאומרים שצריך להעיז ולשאול את השאלה הזאת. והיא לקח לה 14, כמה שנים היא נשואה, לא זוכרת מה היא אמרה לי, 12 שנה. עד שהיא עיזה לשאול, כל פעם הם הביאו עוד ילד ועוד ילד, והיא כל הזמן חשבה שיהיה יותר טוב ויותר טוב, אבל למרות שמהיום הראשון זה הסיוט. היא כבר התקשתה? היא מתייבטה. היא מתייבטה. אבל הוא לא רוצה. לא, הוא רק רוצה למרר לה את החיים. יש הרבה, כן. אז מאוד נורא, ממש נורא, מאוד עצוב. אז, אבל היא לקחה אחריות, כי היא עשתה כל מה שהיא יכולה כדי להציל את הזוגיות שלה. ו- and she's doing everything she can to get away from him. הילדים. אבל מה שכן, גם פה, אני חושבת שאם מה שאפי ככה אמרה בין השורות, שמה, אבל מה אם מנסים הכל ולא מצליחים? אבל אם, גם בקי אמרה, שאם יש עדים, או קוראים, מדברים עם מישהו. נכון. והמישהו הזה שומע, והוא יכול, כמו ש... איך הוא מכוון לרב הזה, או מכוון לזה וזה, אז יכול להיות שעוד יכולים להציל, אבל אם שותקים... את יודעת, אז הרב סלובייצ'י כותב, שנראה לי שהבאתי את זה פה, לא יודעת איפה, הנה, במקום מספר 6. חיים אילמים, חיים שלא מדברים בהם, a mute life, זהה לשיעבוד. חיים שחוננו בדיבור, חיי חירות הם. העבד חי בדממה. אין עם הבשורה להעביר. בן חורים הוא איש של בשורה. בן אדם שלא מעיז לשאול את השאלות, בן אדם שלא מעיז לחפש משמעות לדברים, לשאול, לברר, לדבר את הדברים, זה כמו עבד. זה כמו עבד שאין לו מה לחדש לעולם הזה. הבן חורים הוא זה שכל הזמן רוצה להתפתח, לעבור משלב לשלב, להתקדם, לצמוח. וזה אחד היכולות שמאפשר לנו את זה, זה בעצם הדיבור או היכולת שלנו לשאול את השאלות. עוד פעם, במקום הנתאים, במסגרת הנכונה, עם הבן אדם הנכון, וכו' וכו'. אנחנו מגיעות פה לסוף השיעור, לא הגענו פה להרבה דברים, כרגיל, אבל זה מצוין, כי זה משאיר טעם של עוד. ואולי נסכם בדיוק את מקור מספר 7, מה שאתם רואות שכתוב שם, כתוב בפרקי אבות, אני לא כתבתי את התחלה, כל ימי ישבתי בין חכמים, אוקיי? מה זה ישבתי בין חכמים? לא אני יודע מי זה חכם, אלא ישבתי בין החכמים, ישבתי ליד האנשים האלה, למדתי מהם. ולא מצאתי טוב לגוף, אלא השתיקה. אז זה מאוד מאוד מעניין. אנחנו מדברים פה, מבלות פה
את השיעור פה בשבח הדיבור, ואיזה כוח יש לדיבור, ובמעשרה מאמרות נברא עולם, חיים ומוות ביד הלשון, ולא לא אמרתי לכם, רבינו בחיי אומר ציטוט מקסים, הוא אומר שהלשון זה כמו הקולמוס של הלב. אני אקריא לכם את זה עוד פעם. הפה הוא הקולמוס של הלב. מה זה קולמוס? קולמוס זה העת הנוצה שכותבים איתה. אז הוא אומר שהפה הוא כמו הקולמוס של הלב. זה מה שמבטא את רחשי הלב, את התאוות, את הרצונות, את האש. ועם כל זאת, אנחנו פה מסיימות את השיעור במשפט מחץ, לא מצאתי לגוף טוב אלא השתיקה. אז אני רק אומר, ככה לתת לכם חומר למחשבה, שכשבן אדם מדבר, מעבר למילים גם חשוב השתיקות. כי השתיקה מאפשרת למילים לשקוע, לעשות קצת סדר בראש עם כל המילים ששמענו, עם כל הרעיונות שקיבלנו. המקום של השתיקה זה כמו השתיקה במוזיקה. אפשר מוזיקה שכל הזמן יש נגינה, אי אפשר כל הזמן, חייב להיות שתיקה מעברים בין התווים כדי שנשמע פה איזושהי מנגינה. יותר מזה, תחשבו על הלב של הבן אדם. הלב של בן אדם כל הזמן הוא פועם, אבל it's beats, זה פועם, זה מתרחב, מתכווץ, מתרחב, מתכווץ. לא כל הזמן קו ישר, להפך, קו ישר זה מוות ב-EKG. זה כל הזמן it's beats, עולה, יורד, עולה, יורד. אז כל דבר בטבע, כל דבר בעולם שתסתכלו עליו, הוא בנוי מהדיבור ומהשתיקה. מעשייה, מהמנוחה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, יום אחד הוא נח. זה העולם שלנו. אין שום דבר שהוא בקיצוניות. טוב לדבר, כל הזמן מדברים. טוב לשתוק, רק שותקים. אין את הקצוות האלה. העולם שלנו בנוי מהאיזון, מהמשמעות שאנחנו יוצקים בשתי הקצוות האלה. אז בעזרת השם אנחנו נמשיך. שבוע הבא לא יהיה שיעור כי אני לא נמצאת. אנחנו בדיוק נוסעים, אז אני לא אהיה פה, אז תרשמו לכם ששבוע הבא אין שיעור. אני אתקן את גילי שהיא תוציא מייל, ושבוע אחרי זה יהיה שיעור כרגיל, אוקיי? אני לא יודעת אם זה יהיה פה או אצל 10, אבל אולי בקי כדאי לברר לפני, אוקיי? שתדעו. וזה באמת הרעיון שאני רק אומר בחצי דקה, סליחה שאני גונבת לכם, זה המשמעות, אם אנחנו רוצות, אם אני חוזרת חברה לתחילת השיעור של הצדיק שהוא מדייק במילים שלו, ככל שאנחנו נדייק יותר במילים שלנו, אנחנו נחיה במציאות שהיא יותר מבוררת, יותר בהירה, אבל מעבר לזה, המחשבות שלנו יהיו יותר בהירות, כי כשאתה אומר משפחה, אז אתה יודע בדיוק למה אתה מתכוון. כשאתה אומר בית, אתה יודע בדיוק מה אתה אומר. מישהי שהיא מתנסה בכתיבה, בטח אסתר בלוך הייתה ממש יכולה להזדהות איתי, אבל כשאני רוצה לשבת ולכתוב משהו, איזשהו משהו נניח מקרה שקרה, מחשבה, תובנה, אז יש הבדל כשהמילים מסתובבות לי בראש, ובין הרגע שבו I have to put it in a word and write it down. What exactly did I see? אוקיי? ראיתי, לא יודע, לא משנה, כאילו, יש הרבה מילים שמאוד מאוד דומות. סתם, ניקח למשל את הרגש של בלבול, אוקיי? הרגשתי מבולבלת, הרגשתי מסערת, הרגשתי מוטרדת, הרגשתי במחשבה. כאילו, יש הרבה מאוד מילים שיכולות כאילו לבטא את אותו רגש. אבל כשאני יודעת בדיוק מה המשמעות של כל מילה, אז זה הרבה יותר מדויק לי, אוקיי? אז חשבתי שמה שאנחנו עושה כל שבוע, נביא מושג, אוקיי? למשל, אחד המושגים שנעסוק בו בטוח עוד מעט יהיה המושג של השתיקה. ונדבר, אנחנו נגיע לכל מיני מדרשים, וזה פשוט יקרש קפיצה להגיע לכל מיני, גם בשירה, גם באומנות, גם כל התחומים שאנחנו מכירות, להביא אותם שעוסקות במילה הזאת. ואז כאילו להגיע לאיזשהו פשוט תמונה מאוד רחבה. היה לי גם מחשבה, אם אתם רוצות, הרי אני יודעת מראש על מה יהיה השיעור. אז אני מבחינתי חשבתי שיכול להיות מאוד מעניין שלמשל אני אגיד שיעור הבא יהיה על השתיקה, וכל אחת יכולה גם לחפש איזשהו רעיון, שיר, משהו שמתקשר ולהביא אותו לשיעור, ואז באמת מאשיר את עצמנו מאוד, מאוד הרבה זוויות.
אז אתם לא צריכות להתחייב לזה, אתם לא צריכות כל שיעור להביא, אבל please feel open and open-minded mainly, Becky, open-minded mainly, to bring something שמתקשר למושג הזה. אז חשבתי שבשיעור שאחרי... What? As I want to ask you what you think. I thought next week I'm not going to be. The following week, אני מתלבטת אם לעשות שתיקה או לעשות משהו שקשור לראש השנה. אולי תשובה, חשבתי. תשובה זה מושג כזה מאוד. תפילה. או תפילה. בואו תגידו אתם ונלך משם. נוכל לקחת רק דבר אחד. חשבתי אפילו אפשר לקחת נגיד רימון. אפשר לקחת דבר, כאילו ממש לקחת מושג, ואתם, בלי שהכנתי שום דבר מראש על כל המושגים האלה, אני יודעת שאנחנו נמצא ערימות של חומר, כי הכל, השפה העברית היא כל כך מיוחדת וקבלית ומתחברת למקומות האלה, שתמיד מוצאים דברים ממש מדהימים. אז בואו נחליט על מושג, ואיתו ניפגש עוד שבועיים. אז תפילה תחנה, אתם ממש נראים. אז תפילה. רוצה תפילה? תפילה. זה מתקשר לאלול. משהו קשור לראש השנה, כי שתיקה אנחנו יכולים לעשות הרבה חיים. כן, זה מה שאני חשבתי. אבל משהו קצת מוכנים לאחר. כן, אוקיי. So, do you want to go on תפילה? כן. מודו תפילה? אוקיי, great. אוקיי. יש לנו מספיק תפילות גם.